אנחנו עומדים להכין גנש. גנש זה בעצם המילוי של הפרלין. כל הגנשים של הפרלינים מוכנים בעצם משלושה רכיבים בסיסיים, שאליהם מוסיפים עוד כל מיני טעמים מיוחדים. שלושת הרכיבים הבסיסיים של כל גנש זה שוקולד, שמנת וחמאה. אנחנו נכין היום גנש בטעם של קפה, אז יש לי כאן גם כן אבקה של קפה וגם פולי קקאו גרוסים. אלה פשוט פולי קקאו, נותנים טעם של קקאו לתוך הגנש, אפקט קרנצ'י מאוד מאוד נחמד בפה, מוצר מאוד מאוד משובח. אוקיי, שלבי ההכנה, אני לוקח את החמאה, שם בתוך הסיר. חמאה רצוי בחתיכות לא גדולות מדי, ככה זה נמס יותר מהר. שמתי את החמאה ואני מוסיף גם את השמנת. שם את הסיר על האש. אש לא חזקה מדי, שהשמנת והחמאה לא ישרפו. המטרה שלי היא להגיע לסף רתיחה. לא צריך לבשל את השמנת והחמאה, פשוט לחמם את השוקולד, את השמנת והחמאה, שיגיע לסף רתיחה. ברגע שהשמנת והחמאה חמים מאוד, אני מוריד את הסיר מהאש ומוסיף את השוקולד לתוך הסיר. ברגע שאנחנו מגיעים קרוב לרתיחה, אפשר להוסיף את הקפה. אם היה אפשר להעביר את הריח, אז הייתם מריחים עכשיו ריח חזק של קפה. ברגע שזה מוכן, מורידים מהאש. אני שם את השוקולד בתוך הקערה. ועל זה אני שופך את הנוזל החם לתוך השוקולד. נותן לנוזל לחסות את כל השוקולד. שימו לב, אני לא מערבב ישר את הנוזל. פעולה של ערבוב גורמת לפליטה של חום החוצה. אני רוצה לתת לחום של הנוזל החם להמיס קצת את השוקולד בפנים. נחכה חצי דקה. ברגע שהשוקולד נמס, אפשר להתחיל לערבב. אפשר לראות, השוקולד נמס בקלות בחום. אני לא המסתי את השוקולד בהתחלה לפני, אלא הוא נמס פשוט בפנים. ערבוב קל תוך כדי, עד שאנחנו מגיעים לקרם עם מרקם אחיד, חלק, מבריק, שזה הגנש. נוסיף לו רק את פולי הקקאו הגרוסים, נוסיף אותם בסוף, לא מבשל אותם בנוזל החם כדי שלא יתרקחו. הוספתי את פולי הקקאו הגרוסים, נותן פה עוד ערבוב קל. והגנש הזה מוכן.